כאן אני אראה לכם את הסימפוניה הדורונית הראשונה. היא בחלילית כמובן. כאן כתוב כל דבר הוא דבר. וכך אני אעשה זאת. בסדר אבי היקר? אוקיי, ראשון. שיר שמחה. ככה קראתי. אגב, אני המצאתי את כל השירים כאן. אני מאת דורון המלחינה כנעני נחמיאס. כן. תודה. באמת תודה. עכשיו אני עושה את כמו שיר הלייזי, אם אתם מכירים, רק בסגנון שלי, בוא נגיד ככה. אבל אני מצאתי את זה, כן? לא את שיר. אוקיי, מוכנים? תגיד כן. הפסקה. לא, אני צריך לטעון את זה. אוקיי, ואז שוב? כן. אוקיי.